ערב טוב מכובדיי כולם, אנחנו תמיד שמחים לראות את הקהל שמגיע ולא משאיר אותנו לבד, וראשית אני רוצה להודות ולברך על השותפות שנוצרה כאן בהתארגנות לאירוע הזה. האירוע הזה הוא האירוע השני במסגרת סדרת המודיעין במחתרות, סדרה שיצאנו אותה לדרך לפני מספר חודשים כאשר היו שותפים לאירוע המרכז למורשת המודיעין שהיום אנחנו מתארחים בו, יחידת המוזיאונים של משרד הביטחון ומכון ז'בוטינסקי, ואנחנו ממשיכים להרחיב את השורות, והפעם הוספנו לשרשרת ולרכבת את עמותת הלח"י, ואנחנו מתכננים בהרכב שונה לקיים את האירוע השלישי בסדרה על המודיעין של ההגנה, הלוא שירות הידיעות של ההגנה. ראשית, אני רוצה להודות לדודו צור, מנכ"ל המל"מ, ולאנשי המל"מ על האירוח. אני רוצה לברך את יאיר שטרן, יושב ראש עמותת הלח"י, ואת רחל ברגר, מנכ"לית העמותה, על השותפות ועל הנוכחות כאן, ומי מאנשי הלח"י שנמצא כאן, אז אנחנו כמובן מצדיעים ומעריכים. ברכות לשלומי מעיין, ראש יחידת המוזיאונים של משרד הביטחון, שאנחנו הולכים גם בדרך המורשת, דרך ארוכה יחדיו, ולכל השותפים לעשייה שאני אעלה ואציין בשמות. שותפה איתנו לאירוע גם להקת חיל המודיעין. כמשתתף קבוע באירועים של המל"מ בעשור האחרון, תמיד שמתקיים אירוע ובאולם לא יושבים חיילים או קצינים במדים, קצת חבלי, וגם הפעם, למרות שהזמנו, לא נמצאים כאן באולם אנשי חמ"ן כשומעים ומאזינים, אבל להקת חיל המודיעין תפצה אותנו, אנחנו מקווים, בשירים ערבים שילוו אותנו לאורך האירוע. על המודיעין של הלח"י אני לא אכביר מילים בתחילת האירוע, אני כן אומר שלמרות שכשיצאנו לדרך, שאלו אותי כמה מהשותפים, שאלה מאוד משמעותית, על מה אתה מדבר, איזה מודיעין היה ללח"י, התעקשתי שגם ללח"י, גם אם הוא היה הקטן שבארגוני המחתרות והאחרון בשרשרת ההקמה מבחינה כרונולוגית, הייתה לו מחלקת מודיעין שכמו בכל גוף מבצעי שיוצא לדרך ומתכנן מבצעים, המודיעין הוא נדבך מאוד מאוד משמעותי, וגילינו לאורך הדרך של ההתארגנות לאירוע כמה וכמה אנשים שאפילו עידנו, שאפילו איתנו עודם בחיים, וחלקם היה אמור להגיע לאירוע, אבל שרשרת של נסיבות הביאה לכך שבסופו של דבר תוכנית האירוע השתנתה כמעט מדי יום בשבוע האחרון, וגם אחד המשתתפים, אליעזר בן עמי, שהיה אמור להיות איתנו היום, נפגע קלות היום בצהריים, ולצערנו נבצר מאימו להגיע, וכך גם דוד שומרון, לוחם הלח"י, איש המודיעין של הלח"י, שלאחר מכן עשה דרך מפוארת במוסד, סיבות בריאותיות, וגם השלישי שניסינו לגייס וכמעט כמעט הגיע, גם הוא בשל מצב הבריאות נבצר ממנו להגיע. אז אנחנו מכאן נמסור החלמה לכולם, ואומר עוד כמה כותרות קצרות. המודיעין של הלח"י הוא מודיעין שמתמודד יותר מארגוני המודיעין של המחתרות האחרות על הקמתו, על שרידותו ועל המבנה הארגוני שלו ועל מאפייני הפעילות שלו, בשל הרבה מאוד סיבות שנבעו הן מכך שהלח"י הוקם מתוך האצ"ל, בשל היד הקשה והמוקפדת שהמנדט הבריטי ניהל נגד הארגון הקטן ביותר אבל המטריד ביותר, וחלק ניכר מהתקופה שאנחנו מדברים עליה, בין קיץ 1940 ל-1948, חלק ניכר מהתקופה, המודיעין של הלח"י פעל במאפיינים מאוד מאוד מינוריים, תקופות מסוימות עקב מעצרים, השביתו אותו כמעט לחלוטין לאורך תקופות ארוכות, ובכל זאת, הלח"י, שמנה כ-800 איש, יצא לדרך וחולל מבצעים רבים, שכמעט בכולם הייתה מלאכת איסוף מודיעין, שתרמה להצלחת המבצעים, לפחות של חלקם. בטרם נתחיל בחלק הברכות, אנחנו נפצח בקטע הסרט וילוו אותנו לאורך האירוע גם מספר קטעי סרטים ששילבנו על מנת לשלב גם ויזואליה באירוע הזה.
בל נשכח שהפעולה הזאת הייתה אמורה להיות שרשרת של פעולות שמטרתן לשתק את התחבורה של הצבא הבריטי. בוא נאמר, במושגים של אז, זה היה כפיצוץ גשרים מצד ההגנה, שיתוק רכבות על ידי האצ"ל ושיתוק בתי המלאכה, זה כישלון טוטלי של השלטון הבריטי בארץ. במסגרת ההכנות לפעולה, מחדיר לחי לבתי המלאכה עובדים מוסווים לפעולות ריגול ואיסוף אינפורמציה. יעקב ארקלאי, שעבד פה, נשלח לעבוד כאן מטעם המחתרת, כי זה היה תמיד אובייקט מאוד חשוב בשבילנו, וידענו שנצטרך לטפל בו. הוא עבד פה כמה חודשים, הכיר את כל הפינות של השטח, וזה שטח ענק, והודות לו, אנחנו למעשה התמצאנו בשטח כמו במקום מוכר. למען מלחמת חירות, זה לא הכינוי מרגל. לוחמי חירות הם לא מרגלים. כשראינו את השטח, ידענו שזו פעולה קשה. ידענו שזו פעולה קשה. ידענו שהשטח ממוקם בלב המפרץ, בסביבה עוינת. היה פה מחנה צבאי, היו פה מחסנים צבאיים ומחסני תעשייה. היה כאן שדה תעופה צבאי, היו בתי הזיקוק. קרוב לוודאי שתנועת המרי, מפקדת המרי, רצתה באותו שבוע לתת מכה חזקה מאוד בכל הכיוונים. קטע מתוך הסרט לא חזרנו לבסיס, ואנחנו נפתח בחלק הברכות. ראשון וחביב מאוד, מנכ"ל המל"מ, תת-אלוף במילואים, דודו צור, בבקשה.